אברהם לוי, אנחנו יוצאים מתוך המפגש הזה כאן, בתוך האולפן של קונטנטו נאו, איך עבר לך? פנטסטי. קודם כל אני מרגיש שזה יצא ממני, אני גם מאוד שמח שזה יום פורים היום. ויש לי משהו למסור לכולם. אפשר להפוך את המציאות לטובה יותר. ואתה מרגיש... להביא המציא... ריאלי על המציאות. אתה מרגיש שהמפגש הזה פה עזר למילים, לתדר, לסיפור שלך, להדהד במדויק החוצה. אין ספק שללא הגירוי הנכון, לא הייתה יכולה להיות התגובה הנכונה. אברהם לוי, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה, גם על המילים החמות האלה, ושנזכה וניפגש הרבה פעמים ביחד. תודה רבה. גם לך. תודה. רבה. אחלה.